שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ברכת השם עליכם, כבוד הרבנים, השם עליהם יחיו. דברי תורה, שאלו נשמת פרג' יהושע בן משה לבית מנשה, שהיום פקידת שבוע מבטרד. אנחנו רואים על הפסוק בפרשת השבוע, אדם כי יקריב מכם קורבן מן הצאן, מן הבהמה ומן הבקר. האור החיים הקדוש עומד על השאלה הזאת. מה זה הדגש התורה הדגישה? אדם כי יקריב מכם. אומר האור החיים, מכם זה ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. דהיינו בכל דרכיך דעהו, והוא ישר רוחותיך, וכל מה שמתנהל בעולם, וכל מה שקורה בעולם, בין בגלגולים, אומר רבנו הארי, בין במציאות, אתה מכיר את הפתגם. כשילדים מתחצפים להורים, אז ההורים עונים להם, ככה גם הילדים שלכם התחצפו לכם. למה? הם אומרים, לא הבינו מה אמרו, אבל כוונת הדברים, מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה, לא באת לה. גם פה. האדם כי יקריב, אבל האור החיים הקדוש מביא דבר נפלא. מה זה הגדרה של הקרבה? בשביל להקריב, היום בן אדם אומר, טוב, אני צריך להקריב. להביא כבש, לשחוט, להביא עגל, פרה, זה קורבנות. אבל יש סוג של הקרבה אחרת. יש היום אנשים מסוגלים להחזיק לומדי תורה, אבל הם לא ילמדו. הם מעצמם קשה להם להקריב. ההקרבה היא צריכה להיות הקרבה גופנית. יש מושג של מסירות נפש. הוא אומר, תשמע, אני לא יכול ללמוד, איך אני אלמד? אני עובד כל היום, קשה לי ללמוד. אני לא יכול ללמוד. צריך הקרבה, מה לעשות? כמה שאדם מקריב מעצמו, זה בשבילו. בשורה התחתונה, מה שישאר לאדם זה רק תורה. אז אם אדם לא ישקיע בדבר שבאמת צריך להשקיע, במה כן הוא ישקיע? לכן אומר האור החיים הקדוש, אדם כי יקריב מכם. משה רבנו, השם הראשון כשנולד משה רבנו שנתנו לו זה יקותיאל. בתיה היא קראה לו בשם הזה משה, אבל השם הראשון של משה רבנו זה היה השם יקותיאל. השם משה נתפס אצל משה רבנו פחות מ10 שמות שהיו לו. ואומר האור החיים הקדוש, מדוע? כי אצל משה נאמר, כי מן המים משיתיו. מה זה מן המים משיתיו? הייתה פה הקרבה, כן? משה הגמרא אומרת בסודה, השתרבבה ידה. זה השתרבבה ידה. היא עשתה השתדלות, היא עשתה מסירות נפש. במילים אחרות, היא הקריבה, היא עשתה הקרבה. כשאדם מקריב, הוא מקבל את כל הישורות שבעולם. להצליח בתורה, זה הקרבה. בעבודת השם יתברך, זה הקרבה. בחיי הנישואים, זה הקרבה. אם אדם אומר, אין דבר כזה לקבל דבר בלי לעמול עליו. אין דבר כזה. נפש עמל, עמל עליו. מה שלא תרצה, חייב. לפעמים עומדים בסימן שאלה, טוב, או מבטרים או לא מבטרים. קשה לוותר, נכון. אבל הוותרנות היא סעיף אחד מהסעיפים של הקרבה. חיילים בצבא הגנה לישראל, השם ישמרם ויחיים. יש ג'ובניקים, יש קרבים. מי יותר מכובד? הג'ובניק או הקרבי? כולם קדושים, אבל מי יותר מכובד? הקרבי. למה? כי הוא מקריב מעצמו. הקרבה היא במעלה גדולה. המלמד ידיי לקרב. אבל הצבעותיי למלחמה. ברגע שאדם מקריב, הוא במעלה הכי גדולה שיש בעולם. אדם מסימן שאלה, האם לוותר על אוכל מסוים או לא לוותר? אם אתה ממתין 10 דקות, רבע שעה, זה הקרבה, אתה יכול כבר לחטוף את האכילה. אבל ההקרבה היא עושה את שלה. הגאון הגדול הרסד. רבי סעדיה גאון כתב את הרמז הנפלא שבסוף ספר התורה כתוב שם על הפסוק לעיני כל ישראל, וידוע שישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. כשהוא אמר את הדברים האלה והוא שח את הדברים האלה, יומיים לאחר מכן הוא ישן בלילה וחלם שאין מצב שיש לאחר ספירה שנעשתה באותיות שכתובות בספר תורה אין 60 ריבו אותיות לתורה. אבל הגמרא אומרת בסוף אור היו דף י"ג, כן? כשאדם חולם חלומות כאלה, בפרט
חלומו של רבי סעדיה גאון, זה לא, זה תורה, אף על פי שהגמרא אומרת בסוף ברכות, דף סמך, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים, חלום של אדם גדול לתורה, תורה הוא. ואם כן, בספירה עצמה, אין את הראשי תיבות. סתם לקום ולהגיד, כן, ישראל, ראשי תיבות, יהיה 60 ריבות יהיו את התורה. אז הגאון הגדול, הרב, חובת יאיר, כתב דבר נפלא. כן, נכון. נכון שישראל זה ראשי תיבות, יהיה 60 ריבות יהיו את התורה. ועוד יותר נכון, שאם תספרו מבראשית ועד לעיני כל ישראל, לא תמצאו 60 אותיות. לא תמצאו 60 ריבו. אז יש פה תרתי דסתרי. אומר הגאון הרב חובת יאיר, החשבון הוא לא פה. החשבון הוא לחשב בין ספר לספר, ובין אות לאות בתורה, ובין משפט למשפט, ובין פסוק לפסוק. יש שורה שהיא ארוכה בתורה, יש שורה שהיא קצרה בתורה, יש שורות שהן אריח על גבי אריח, כמו שירת הים כתובה, היא לא כתובה שורה רגילה, נקרא בהלכה אריח על גבי אריח, או פרשת האזינו, שירת האזינו, כתובה אריח על גבי אריח. בכל הרווחים האלה, יש הרבה מקום להוסיף 60 ריבות תהיות לתורה. החשבון של 60 ריבות תהיות לתורה, זה עם האותיות שכתובות, ועוד יותר יש מקום עם האותיות והרווחים והמרווחים שלא כתוב שם. ומכאן אומר הרב, בחלק ההלכתי לא ניכנס כרגע, אבל בראי המוסרי, כן? יש הרבה אנשים שבאים לבית כנסת להתפלל. ואומרים, אין לי מקום. אין לי מקום. אין לי מקום, אני יוצא החוצה. הוא עכשיו נפגע, הוא פגוע, למה אין לו מקום? אז אין בעיה של מקום אחר, עד שיהיה לך מקום השם יעזור. שם להתפלל העיקר. לא, אבל אני אין לי מקום. בגלל שאין לי מקום, ושם גם אין לי מקום, ופה אין לי מקום, עם כל המקומות אין לי מקומות. אני מעדיף לא לבוא להתפלל. תשובה אחת שצריך לענות לכל אלה, כשהולכים למשחק כדורגל, והמגרש מלא מפה לפה, עוד לא ראיתי אנשים שחיפשו מקומות לשבת. סוגלים לעמוד 90 דקות, כן? שם הם לא נפגעים, כן? אבל לא רק שהוא עומד, הוא ערני, הוא מוחא כפיים, והוא עושה זררת, והוא עושה רמל מאיה, והוא עושה מחמת, מהוולד, והוא נשאר עומד כל הזמן, והוא לא בא בטענה אין לי מקום. אבל בחלק המוסרי שלנו צריך לדעת, נכון שאין 60 ריבות תהיות לתורה, אבל זה שיש מרווחים בין אות לאות, ובין אריח לאריח, ובין פסוק לפסוק, ובין משפט למשפט, יש מקום לכל יהודי בתורה. לא יבוא אחד מהצד ויגיד, אני אין לי מקום, לך יש מקום בתורה. אבל איפה האות שלי? אז אתה לא כתוב, אבל בין רווח לרווח אתה יכול להכניס כיסא, אין שום בעיה, כן? בין רווח לרווח, בין ספר לספר, יש הרבה שורות. אתה שם יכול להכניס עוד כיסא ועוד יהודי ועוד מקום. מכאן מודעה רבה לאורייתא. לכל יהודי יש מקום בתורה הקדושה. וזה ההקרבה. יבוא אדם ויגיד, אני מוכן להקריב, אבל אין לי מקום. אין מושג שאין לך מקום. לכולם יש מקום בתורה הקדושה. זה אני אומר גם שעיקר ההקרבה עצמה. צריך לדעת שכל צעד שאדם עושה בעבודת השם יתברך, זה הגדרה של הקרבה. ההקרבה היא המעלה, היא המדרגה החשובה ביותר. תדעו לכם, אדם מקבל תורה סיעתה דשמיה לפי ההקרבה שהוא מקריב. הוא לא יעמול, הוא לא יקריב, הוא לא יקבל כלום. בשמיים נותנים לאדם קיתון של סיעתה דשמיה בלימוד תורה, בלחדש חידוש התורה, בלקבל תורה, בתנאי הבא. והתנאי הוא, כמה שאתה מקריב אתה מקבל. ראיתי דבר נפלא בשם הגאון המקובל האלוקי רבי דוד, רבי שאול דוד הכהן, שהוא כתב, צייר אותו גם כן הגאון היזכיל עבדי, כתב שתדעו לכם שהיסוד הגדול והברכה הגדולה לקבל סייעתא דשמיא בעסק התורה ובלימוד תורה וביראת אלוקים, בשמיים דנים את האדם בדיוק לפי מידת ההקרבה שהוא מקריב, ההשתדלות שהוא מקריב, כן? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מונה דפים. בורא עולם מונה שעות. יש אדם בשעה יכול ללמוד דף גמרא, יש אדם בשעה יכול ללמוד שורה אחת, יש אדם בשעה יכול ללמוד תוספות קטן,
יש אדם בשעה אחת יכול ללמוד שלוש דפי גמרא. אז מה להגיד? הוא שלמד שלוש יקבל שכר. זה שלמד פחות, יקבל פחות. קדוש ברוך הוא מונה שעות. השאלה כמה אתה משקיע בשעות שלך. אם אתה מנצל את השעות ואת הזמנים, ואתה לומד להקריב את הזמן שלך. בבוקר לקום לתפילה, אתה יכול לקום בשעה 9, אתה יכול לקום בשעה 8, אתה יכול לקום בשעה 10, יש גם עניין בשעה 11 בבוקר, אין שום בעיה. שום בעיה, מרן רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, פעם רוצה להגיע אליו איזה אדמו"ר מסוים. רוצה להגיע אליו איזה אדמו"ר מסוים. ובתוך כדי הדו שיח, הרב שמע שהאדמו"ר הזה תמיד מתפלל אחרי זמן תפילה ואחרי זמן כיף. אז אמר לו, תשמע, אני לקבל, מוכן לקבל כל אחד ואחד. אבל אדם שמייצג, צריך לתת דוגמה לאחרים, אי אפשר לקבל אותו אחרי זמן תפילה. יש לתפילה זמן, יש לקריאת שמע זמן. אם מגיע לקדוש ברוך הוא אחרי זמן תפילה, אחרי זמן קריאת שמע, גם אצל הקדוש ברוך הוא זה לא מקובל. אז מי אני שזה יתקבל אצלי? מידת האמת את הגדולה מלא. אמר לו, תקריב. על כל קורבנך תקריב. אם תקריב תקבל, לא תקריב לא תקבל. עיקר המסר הגדול הוא, אדם כי יקריב, אבל התשובה מכם, כן? מהזמן שלכם. אל תביאו מבחוץ. את הזמן שלכם תקריבו. את הדקות, את השעות, את השניות. זה צריך לדעת לימוד להקריב. אם נקריב את השעות שלנו לתורה וליראת שמיים, תהיה לנו סייעתא דשמיא ביום קבלת התורה, שוב בסיוון. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.